תמיד תהיתם איך אפשר ללמד שיעור עברית מחוץ לכיתה? בחוות דעת, המרכז הירושלמי ללמידה חוץ-כיתתית, פיתחנו את טבע עברית, ערכת תוכן מיוחדת במינה, ובה יחידת הוראה בת 13 מערכי שיעורים בכיתה ולחוץ, סביב נושא עץ הזית. תלמידים לומדים ומתנסים במיומנויות של שטף קריאה, האזנה ודיבור, קריאה, כתיבה והפקת טקסטים למטרות שונות. כל זאת לצד מיומנויות רגשיות וחברתיות ואסטרטגיות חשיבה שונות. להוציא את שיעור עברית החוצה הופך את הלמידה לפעילה ולמעוררת עניין. ומה בערכה? ארזנו לכם ביחד את כל הכלים שיסייעו לכם ללמד את יחידת עץ הזית בקלות ובנוחות. ביחידה תוכלו למצוא שיעורים המחברים בין הלמידה החוץ-כיתתית ללמידה בכיתה. כך תוכלו ליצור חיבור אמיתי בין הטבע לכיתה בהתאם לתוכנית הלימודים של החינוך הלשוני. אז אם תמיד חלמתם לצאת עם שיעור עברית מחוץ לגבולות הכיתה, וללמד בטבע הקרוב אליכם, ערכת טבע עברית, תודה בשבילכם.